זיינב נלקחה בחיים עם אח שלה. היא אומרת, בעלי נתן לי 400 דולר לפני שיצאתי מהבית, והצעתי זאת לחייל ישראלי שעמד בדרך ותפס אותנו. אמרתי לו, בבקשה, תעזוב את אחי, הוא כזה צעיר, הוא ילד. החייל לקח את הכסף, ואז הוא פשוט הפיל את אחי וירה בראשו 5 כדורים. עדותה של זיינב הוקראה במהלך יום הזיכרון לציון 70 שנה לטבח דיר יאסין, שהפך ברבות השנים לאחד מהסמלים ההיסטוריים של הנכבה הפלסטינית. דיר יאסין לא היה הטבח הראשון ולא הכי גדול. הוא מפורסם באופן אפילו אירוני, רק בגלל שבזמנו דוד בן גוריון וחלק מההגנה התנערו מהטבח שהיה בכפר, ואפילו דוד בן גוריון שלח מכתב התנצלות וגינוי למלך הירדני עבדאללה באותה שנה. האירוע, כמו קודמיו, לא זכה לכבוד הראוי ויצר תסיסה בקרב תושבי שכונת גבעת שאול הסמוכה, שהתרחבה על חורבות דיר יאסין. תל אביב ככה, גם לא זה ככה, רמלה, הכל. כל הארץ ייתן להם. ולעזה, מסבירים שם גם. ב-20 בינואר 48, הסכם בין דיר יאסין לגבעת שאול. שני הצדדים הגיעו להסכם על יחסי שכנות טובה. גם המחקרים הישראלים וגם העדויות של מפקדי ההגנה של תיאל בזמנו, כולם העידו שיש הסכם וההסכם תקף. ובכל זאת, ב-9 באפריל, יום שישי לפנות בוקר, כ-120-130 חמושים, בעיקר מהלח"י והאצ"ל, מתחילים לתקוף את הכפר משלושה כיוונים, שניים מהם מרכזיים, אחד מהם מכאן. أنا اسمي علان جابر من دير ياسين. وين ساكن اليوم؟ احنا ساكنين بمنطقة شعفور بالقدس. في حدا اختياريين موجودين من العيلة ولا توفوا؟ لا والله في شوية احنا من العيلة وفي شوية وتقريبا أغلبيتهم توفوا. بيجوا لهون؟ اه بنيجي زيارات بس فيش ما بردوش يدخلونا يعني. بتعرف وين بيت سيدكم كان؟ دار سيدي ساكنين البيت العقبة المستشفى المجانين هون موجود يعني. موجود البيت؟ טבח דיר יאסין גבה כ-110 קורבנות, והמידע בסיור חשף דברים חדשים גם בפני תושבי המקום. אני נדהמת כירושלמית שלא הייתי ערה לזה, שחלק רואים ממש, אתה רואה את הכפר, אתה יודע, בתקווה שיום אחד זה יהפוך למוזיאון. או למקום לשיבה. או מקום לשיבה עם שאלה. מדברים כביכול על הטבח ושוכחים את הדברים האחרים, כביכול השאר בסדר. לא. גירוש האנשים מכאן ב-48 הוא גם פשע. מניעת השיבה שלהם אחרי שכביכול הקרבות נגמרו, המדינה קמה, הוא גם פשע. כך שלהתמקד רק בטבח משכיח או מפחית מערכם של הפשעים האחרים שהיו כאן, דבר שיש לשים אליו לב.